הטיפ של היום, כדאי לכם לנהוג כמוני. לממש את הפסוק ואהבת לרעך כמוך, לבצע זאת בעזרת נתינה ללא תנאי. לפני כ-12 שנה, כשסעדתי את אבי בגסיסתו ממחלת הסרטן מגס, נדרתי נדר ואני עומד בו, והוא ש-90% מזמני אני תורם לקהילה מעשר לפרנסתי. זה קל, רבותיי, זה קל מאוד, כי אז גם הפרנסה והאושר שלכם באלף ובעין ממש גבוהים ביותר. אני ממליץ לכל אחד מדי יום לעשות מעשה טוב, לעשות נתינה ללא תנאי. אני ממליץ לכל אחד לשרבב בתוך החיים שלו השוטפים את ההתנדבות. ניתן להתנדב בצורות שונות. ניתן